בית התרבות הראשון בנתניה הוקם ב-1936 באוזן פרטית של לבנון. מבנה נחנך באופן ראשי במסיבת הסין של מוזור א' של בוגר בית ספר ביאליק, שהיה בית הספר הראשון במושבה, ותקונה היו 800 מקומות. היו בו גם נשפים, ובמשך שנים רבות היה למוקד חיי התרבות של נתניה. בית הקרנת סרט, מסך הקונה הורד לחזית הבימה, עד המקרין ישב המדובב, והוא יקן לתרגום בצד התמונה. מורטף בית הקולנוע שהיה מתחת לבימה, שימש כמקום היסטורי ראשוני למעפילים שהגיעו לחוף של מרגלות המצוק. יש לו משקל חשוב לקולנוע אסתר ההיסטורי עם קבלתם של עולים חדשים. כאן יש לנו טיילת אמנותית של אמנים שונים. וכעת ניתן לראות קולנוע היסטורי מלוא הדרו מול הים, לא לשכוח. גם מול הים המסעדה, חלבית כשרה למהדרין, על טיילת. וכאן למעשה האובליסק הזה, במרכז של נתניה, מופעים, עיקר העצמאות, תחילתו וסופה של רחוב הרצל. ועוד משפט. יש לי ריכוז המעפילים וכו' וכו', כמו שקראנו שם, ואוכל פירטן. וחוף סירונית למטה, מיני הטיילת, Information Center של עיריית נתניה. ופה מופעים בקיץ, למשל, הרבה אפשר לראות. כיכר רעיוני, ומפה אפשר לראות את כיכר העצמאות. ובהמשך, כאן לראות היופי של הטיילת, מזרקות. בכלל אפשר לעשות פה סיור לאורך חוב הרצל, שדעתי 3-4 שעות בקלות, עם שוק נתניה. זה כבר תומש, אבל משהו קליל יותר באזור החוף